ערב שבת שלום לכולם. השבת פרשת בלק. ובפרשת בלק יש דבר מאוד ייחודי. הקדוש ברוך הוא מעביר מסרים נבואיים לא דרך משה רבנו ולא דרך איזשהו נביא אחר, אלא דרך בלעם הרשע. אז ידוע סיפור המעשה שבלק מלך מואב שאף לקלל את ישראל, קרא לבלק, לבלעם, לקלל אותם. הקדוש ברוך הוא אמר לבלק, לבלעם, אל תלך. הוא בכל זאת רצה ללכת, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אוקיי, תלך, אבל דע לך שמזימתך לא תצלח. כל אשר אומר אליך אותו תשמור לדבר. אתה תדבר, אבל לא תדבר מה שאתה רוצה לדבר, אלא את הדברים שאני אשים בפיך. הגמרא אומרת, שמברכותיו של אותו רשע, אתה יודע מה היה בליבו. זאת אומרת, הועיל וכתוב, ויהפוך השם אלוקיך את הכללה לברכה, כי אהבך השם אלוקיך. זאת אומרת, אם אתה רוצה להבין מה היה בראשו, בדעתו, במחשבתו של בלעם, קח את כל הברכות, תהפוך אותם, ואז תראה למה הוא התכוון. אני רוצה לדבר על דבר אחד מתוך כל הברכות שישנם בפרשה הזאת, שהשם שם בפי בלעם, כי הוא נוגע לדברים שקורים בימינו, לנו, עכשיו, וחשוב להיות מודע לזה. בלק לוקח את בלעם אל ראש צורים, ובפרק כ"ג פסוק ט' כתוב כך, כי מראש צורים ראינו ומגבעות אשורנו, הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. אלה הדברים שהשם שם בפי בלעם. כלומר, הוא מדבר על עם ישראל, והוא אומר שעם ישראל הוא עם לבדד ישכון. קודם כל צריך להסביר את הפשט בפסוק הזה, כי הוא לא תמיד מובן נכון. אני רק רוצה להזכיר פסוק נוסף, בסוף התורה, וישב ישראל בטח בדד עין יעקב. עם ישראל, בצורה הראויה, הנכונה שלו, הוא אמור להיות מבודל מן העמים. כתוב בתורה, אשר הבדלתי אתכם מן העמים להיות לי. וזה מה שקדוש ברוך הוא שם בפי בלעם, הן עם לבדד ישכון. זה שבח, זה מעלה. שאנחנו ייחודיים, ולכן אנחנו לא יכולים להיות עם הגויים. מה היה בדעתו של אותו רשע? הדרך לבטל את עם ישראל, לגרום להכחדתו, זה לגרום לו לא להיות מבודל בין הגויים. זה ללכת אחרי הגויים וללמוד את מעשיהם, ולהתמזג איתם, וממילא לבטל את קדושת ישראל ואת אחדות ישראל. העמק דבר, הנציב מוולוז'ין, בפירושו לפסוק הזה, אומר דבר מאוד מאוד חשוב, והדברים האלה נכתבו לפני מלחמת העולם השנייה, כלומר לפני השואה. אני אקרא את דבריו, כי פשוט כל מילה פה היא במקומה ממש, לא צריך לעשות איזשהו עדכון או לשנות. כותב הנציב כך, הן עם לבדד ישכון, לא כדרך כל אומה ולשון, כשהולכים בגולה ומתערבבים עם המגלים אותם, משיגים בזה אהבה וחשיבות ביניהם יותר משהיו נפרדים מהם. אבל לא כן עם ישראל. כשהוא לבדד ואינו מתערב עמהם, ישכון. הן עם לבדד, ישכון. במנוחה ובכבוד. וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליו ואין איש מתחרה עמו. אבל ובגויים, כאשר הוא רוצה להיות מעורב עמם, לא יתחשב. אינו נחשב בעיניהם להיחשב כלל לאדם, לשון הנציב, כלל לאדם. וכדיתא במסכת סנהדרין, אני אמרתי וישכון ישראל בטח בדד עין יעקב, ועתה איכה ישבה בדד. יש פה בדד מכל מיני מקומות, שניים באופן חיובי, כמו אצלנו, אין עם לבדד ישכון, וישכון ישראל בטח בדד עין יעקב, אבל כשזה לא קורה, כלומר, כשעם ישראל בוחר כן להיות מעורב בגויים ולא להיות מבודל ומבודד,
התוצאה של זה, איכה ישבה בדד. פירוש, ממשיך הנציב, ברצוני היה שיהיו בדד, שלא יתערבו עם אומות העולם, אז יהיו בטח, יהיו במצב של ביטחון. עכשיו שתשוקתם היה להשתוות עם אומות העולם, נעשו בדד מהם, ואין אומה מחשב אותם להתערב עמם. למעשה הוא מדבר פה על משהו שקרה יותר מאוחר, באסון הנורא שקרה לעם ישראל בשואה, שהרצון אחרי הרנסנס, תנועת ההשכלה, זה להתערב בגויים. לבטל את המחיצות, גם מבחינת הצורה החיצונית, של החזות החיצונית של היהודי, גם לעזוב את תורת ישראל וללמוד או להצטרף למחקר המדעי העולמי, והדבר הזה לא ביטל את האנטישמיות, אלא הגביר אותה ברמות מאוד מאוד חזקות. וזה בא לידי ביטוי בשיא, באפליה שהייתה על ידי הנאצים יימח שמם וזכרם, והאיסור שהם אוסרים עלינו להתבולל. נכון? אותם חוקי נירנברג, שאני זוכר אגב בילדותי, שלימדו אותי שהם החוקים הידועים לשמצה. ככה, ככה, זאת הייתה הגדרה. חוקי האפליה שמפלות את היהודי. לימים, כשחשבתי על זה ואני מסתכל על חוקי נירנברג, אז אני אומר, רגע אחד, מה כל כך רע בזה? לא היטלר המציא את זה, זה כתוב בתורה, שאסור להתחתן עם גויים. חוקי נירנברג זה שאסור ליהודי להתחתן עם גרמניה. בראבו. השם אמר לנו את זה. כשאנחנו לא רצינו לשמוע, אז הוא שלח את הנאצים שיכריחו אותנו לעשות את זה. צריך להבין, אותה תפיסת איוולת, מסוכנת, של ההתערבות בגויים, ההתבוללות, גם הרעיונית וגם הפיזית הטכנית, היא האסון הגדול של עם ישראל, שיכול להיות לעם ישראל. ואת זה בלעם ידע, בלעם ידע את זה. כמו שאמרתי, הגמרא אומרת שמברכותיו אתה למד מה היה בדעתו. אנחנו צריכים לדעת, אני אצרף את זה לדברים שמי ששמע שיעורים יודע על מה אני מדבר, מי שלא מומלץ שיתחיל לשמוע שיעורים, כי אז הוא ידע על מה אני מדבר. כתוב בזוהר שילדיו, בניו של בלעם, בניו של בלעם קראו להם יונוס וימברוס, והם היו חרטומי מצרים. בלעם עצמו היה אחד מיועצי פרעה בתחילת שיעבוד מצרים. אבל חרטומי מצרים, אלה שהתעמתו עם משה בהתחלה והפכו את הנחשים, את המטות לתנינים, ואחר כך במכת הדם ובמכת הצפרדע, ויעשו חרטומי מצרים ולעתם, כן. אז שני המובילים שם היו שני אחים בשם יונוס וימברוס, שהיו בנים של בלעם, כך אומר הזוהר. ואחרי שמשה הראה הם מבחינתם חשבו שמשה הוא סופר סופר חרטום או מחשף, לכן הם הפכו להיות חסידים שלו, וכשבני ישראל יצאו ממצרים אחרי מכת הבכורות, הם באו למשה ואמרו לו, אנחנו רוצים להצטרף אליכם, והם הערב רב, הם ראשי הערב רב. וכל עניינו של הערב רב, כשרשיו הם כאמור ילדיו של בלעם, כל עניינו של הערב רב, זה לערבב, ערב רב, ערבוב. אז הם באו והתערבבו איתנו, וכל מגמתם היא לערב אותנו עם הגויים. הם היו אלה שעשו את העגל, ובעגל הם באו ואמרו, אלה אלוהיך ישראל. זאת אומרת, העגלים האלה שאותם הם בעצמם עבדו במצרים, והיו עבודה זרה של אומות העולם, הם עכשיו דוחפים ומסיטים את ישראל לעזוב את שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ובמקום אחד יש אלה, שזה לפחות שניים, וזה בעצם עבודה זרה, וזה בעצם להיות חלק מתרבות הגויים. בזוהר הקדוש כתוב בספר בראשית, פרשת דף כ"ה, בספר בראשית, שאותם ערב רב יהיו ראשי העם באחרית הימים. והמגמה שלהם היא לערבב אותנו עם אומות העולם. היום בימינו, מי שמבין נכון מה שקורה, מי ששולט לפחות בארץ ישראל, על היהודים בארץ ישראל,
זה לא נציגי הציבור, כל הבחירות זה בדיחה אחת גדולה, הבחירות לא משפיעות, לא אותם 120 חברי הכנסת, וגם לא חברי הממשלה, וגם לא ראש הממשלה. מי ששולט באמת זה בית המשפט העליון, ואותה קליקת שמאל, שהצליחה לתפוס את כל עמדות הכוח במדינה. הם נמצאים בראש האקדמיה, הם מכתיבים את תוכניות הלימודים של הילדים שלומדים בבתי הספר בארץ. הם נמצאים בצמרת צה"ל, צמרת צה"ל אני מתכוון לצמרת, מאלוף ומעלה. קבוצה סגורה, יכולים להיכנס שם רק מי שמתאימים לתוך הקונספציה. ולבית המשפט העליון. האני מאמין של בית המשפט העליון, שאגב, זה לא רק בית המשפט העליון של מדינת ישראל, זה התפיסה הגלובלית, השמאלנית, מה שנקרא הליברלית בעולם. אחד מעשרת הדיברות שלהם זה השוויון. שוויון זאת אומרת, כל בני האדם שווים. אין הבדלים, לא צריכים להיות הבדלים מבחינה מוסרית, כל בני האדם הם שווים. ובארץ ישראל זה יוצר בעיה גדולה מאוד, מכיוון שלפי תפיסת בית המשפט העליון, גם המושג הציוני שנקרא מדינת היהודים לא רלוונטי, כי מדינת היהודים זה גזעני. מה פתאום מדינת היהודים? וכי יש הערבים שנמצאים במדינת ישראל, הם לא חלק מהמדינה, הם לא שייכים למדינה. לכן צריך לדעת, זה לא סוד, שתפיסתו של בית המשפט העליון על כל שופטיו, זה שהמדינה היא לא מדינת היהודים, היא מדינת כל אזרחיה. ומכאן האבסורדים האלה, שאחמד טיבי הוא ישראלי. ישראלי, ישראל זה שם של בני יעקב. הם ישראלים, כי ישראלי זה לא יהודי. יהודי זה גזעני, אם אתה אומר שזה יהודי, כי אחרת מה יהיה עם כל האזרחים האחרים? זו תפיסת עולמם, לפי זה הם מכוונים את חוקי הכנסת, שהרי הכנסת זה רק בובת משחק בידם, וזאת השאיפה שלהם. השאיפה שלהם זה שהמדינה תהיה מדינת כל אזרחיה, לכן הם עודדו מאוד הבאה של מאות אלפי גויים גמורים מרוסיה, כי הסבא של הסבתא הייתה יהודיה, אז יש להם שורש יהודי, מבחינתם זה מספיק שהוא יהיה יהודי. זאת הסיבה שהם לוחצים בכל הכוח לא לשלוח, לא לגרש מהארץ את כל אותם מסתננים מאריתריאה. זאת הסיבה שהם עכשיו רוצים לפסול את חוק האזרחות, שכל עניינו היה כדי להגן מפני מה שנקרא איחוד משפחות בין ערבים, תושבי ארץ ישראל והשטחים, לבין המשפחותיהם בירדן, בסוריה, במצרים. כל התכלית של כל הדבר הזה זה לערבב, לעשות ערבובים וערבובים ערב רב, ערב רב. הילדים של בלעם שראה בפרשה שלנו את העניין הזה, הן עם לבדד ישכון, שזה בדיוק ההיפוך ממה שהוא רצה, הילדים שלו הם יונוס וימברוס ראשי הערב רב, וכל תלמידיהם ותלמידי תלמידיהם עד סוף הדורות, ואנחנו רואים את זה ממש בימינו. לכן צריך לדעת, אהבך השם אלוקיך, לכן הוא הפך את הכללה לברכה, והיום אנחנו צריכים א' להיות מודעים לזה, ולהיות להיות מודעים למה שקורה, ולרצון לבולל אותנו, ולרצון לא לעשות מאיתנו עם לבדד ישכון, ולבחור צד, ולבחור את הצד של הקדוש ברוך הוא, לא את הצד של בלעם חלילה. אנחנו עם שגאה בלהיות מיוחד, זה לא מתוך עניין של התנשאות, זה מתוך עניין של הבנת השליחות הרוחנית שלנו, ועלינו לחזק את היהוד, את הזהות היהודית שלנו, ולהבין שהאויבים שרוצים לחלות אותנו, הם לא רק מבחוץ, הם גם מבפנים, זה הערב רב שרוצה בשיטת בלעם, להפוך את עם ישראל להיות עם ככל העמים. ייתן השם שנצליח להתחזק בהגדרת זהות יהדותנו, הפנמתה אלינו, לילדינו ולכל האנשים המקורבים לנו, והלוואי שנצליח להגיע לכלל ישראל בעניין הזה. שבת שלום לכולם.